למדנו בשיעור הקודם נוגע לנפש הראשונה, שהיא הנפש הטבעית, החיונית, הבעמית, שנמצאת אצל כל אחד מאיתנו, גם אצל צדיק, וממנה באות כל המידות הטבעיות שיש לאדם. כל דבר שאדם צריך לצורך קיום הגוף באופן טבעי, בא מהנפש הטבעית. וכל המידות שיש באדם באים מהארבע יסודות, אש, רוח, מים, עפר, כפי שדיברנו את הדוגמאות לזה. ובסוף אמרנו שגם מידות טובות שיש אצל יהודי בטבע, כל מה שלא נצרך לעבודה, כל דבר שאדם עושה, כי בטבעו הוא יהודי ויש לו נפש הבעמית של יהודי, נפש הבעמית של יהודי מתנהגת בצורה טבעית, באופן של רחמנות, של ביישנות, זה עדיין נקרא נפש הבעמית של היהודי, וזה בא מקליפת נוגה, שקליפת נוגה, כמו שנראה בפרקים הבאים, קליפת נוגה זה יש בזה גם טוב וגם רע, בניגוד לגימל קליפות הטמאות, שאין בהן טוב לגמרי. ברגע שאדם עושה דבר שקשור עם ויתור, עם עבודה, עם יגיעה, כשאדם עושה משהו שדורש ממנו להקריב משהו, כאן מתחיל הנפש האלוקית להתעורר. אבל הדברים שאדם עושה בטבע, אז זה נפש הבעמית של יהודי, כשנפש הבעמית היא נפש הבעמית שלא התקלקלה. כלומר, הנפש הבעמית נורמלית. וצריכים לשמור שנפש הבעמית תישאר נפש הבעמית באמת נכונה ומתאימה, ושחס ושלום לא יהיה מצב כזה שהאדם מצד הטבע שלו לא ירצה לעשות את אותם מידות טובות, דברים טבעים פשוטים שכל אחד נמשך מצד הטבע. ואומות העולם, אמרנו שאומות העולם מצד הגדר שלהם הם ג' קליפות הטמאות, כל מה שהם עושים הם עושים בשביל עצמם באופן כללי, ויש יוצא מן הכלל, חסידי אומות העולם, שהם יכולים להתרומם ולהגיע לקליפת נוגה. יהודי יכול להתרומם ולהגיע לנפש האלוקית. הנפש האלוקית דורשת מאדם עניין של עבודה, של יגיעה, של מאמץ, של ויתור. איפה שיש ויתור, ביטול, ביטול אמיתי. יש ביטול שהוא ביטול שאדם רוצה לקנות משהו על ידי הביטול הזה, כמו שיש איש ציבור שמוכן לבטל את עצמו לאחרים בשביל לקנות קולות לקלפי, אז גם זה נראה שהוא בטל כלפי חוץ, אבל זה לא ביטול, זה ביטול שהוא זה ביטול שזה חוכמולוגיה איך לקנות קולות, והוא מוכן גם ללכת לבטל את עצמו בפני אחרים, אבל בעצם זה לא ביטול, זה בעצם הוא ביטול הזה קיום, בדיוק, בדיוק, בדיוק. הוא מתכוון לעצמו. זאת אומרת, לדעת מה זה ביטול וענווה, זה צריך להיות קצת מבין. קצת מבין. כי יש אנשים שכלפי חוץ מתנהגים בביטול, והם הפוכים מזה לחלוטין לגמרי. כל העיר מדברת שהם בביטול. אם כל העיר מדברת שהם בביטול, אז זאת אומרת שהוא יודע לעשות את ההצגה כמו שצריך, ויש על זה כמה סיפורי חסידים שהיו ושלא היו כדי להסביר את העניין, אבל אין כאן המקום. יש אבל אחד מגדולי הצדיקים, לא זוכר, אולי מרוטשיצר, מישהו שאלו למה לא נצטווינו בתורה בפירוש על ענווה, למה אין מצווה? כתוב שום הלכו ורום לבובכו ושוכחתו, אבל אין מצווה על ענווה. כתוב שצריך להיזהר מגאווה, אבל אין מצווה על ענווה. אז אמרו שאם היה מצווה על ענווה, אז היו עושים את זה, הולכים למקווה לפני זה, עושים לשמיקווה לפני זה, היו עושים כאלו צרמוניס על המצווה, אז זה כבר היה באמת המצוות ענווה, הייתה באמת ענווה אמיתית. היה מעמדות, מעמד של ענווה. רבי קו פעמים סיפר את הסיפור, שהיה פעם באיזה בית הכנסת, שבקופס הרב ניהל את ההקפות,
נו, אז צריך להזמין את החשובים. אז בהתחלה הוא הזמין את הרבנים, אחר כך את התלמידי חכמים, אחר כך את המלמדי תינוקות, אחר כך את השוחטים, אחר כך את הסופרים, ולאט לאט אנשים הצטברו להקפות. הוא רצה לקרוא לכולם, הוא ראה שיש עוד הרבה ש... אז הוא חיפש, הבעלי מלאכה, אבל עדיין לא מצא את... בסוף הוא אמר, כל הענבים בבית כנסת שיקשו. אז גם אלו שהיו בהקפות הראשונות ניקשו גם. אז זה כולם, ענבה, אני ענב, כולם. מה זה, איפה ענבה? שקראו לו כבר שש הקפות, הוא לא ניגש, כי... אז ענבה זה משהו רק שהאדם יודע באמת הוא בענבה. זה דבר ש... זה יכול להיות מעושה עם עין ומעושה עם א'. זה יכול להיות דבר אמיתי, ודבר אמיתי זה רק אם אדם באמת חי באחדות השם. אם אדם לא חי באחדות השם, אם הוא לא חי בנוכחות אלוקית, אז הגייבה שלו, הענבה שלו זה פרט בגייבה. שמעתי פעם על מישהו, לא זוכר מי זה היה, שאולי רבי נפוט, והוא דיבר על איזה חסיד, אז הוא אמר, החסיד הזה לא ידע מה זה גייבה ולא ידע מה זה ענבה. שניהם הוא לא ידע. הוא התנהג כמו שצריך להתנהג, הוא לא ידע לא מה זה גאווה ולא מה זה ענבה, הוא לא ידע, הוא ידע שצריך לעשות בפשטות, בטבעיות. כל פנים, אז הנקודה היא שאיפה שיש עניין של עבודה ויגיעה, שמה אדם צריך לדעת שהנפש האלוקית מתעוררת. זה לא תלוי כל כך הרבה בידע, זה תלוי בעבודה פנימית. יש לי שאדם לומד ולומד ועדיין הוא עדיין מחזיק טובה לעצמו, וזה דבר שזה קורה לכולנו, צריך לעבוד על זה, זה עבודה. והעבודה הזאת זה לא, אין קורס לענבה. יש קורס לעניין של להכיר באחדות השם. ואם אדם באמת מכיר באחדות השם באמת, בהבנה, בהשגה, בידיעה, בהכרה, בקצת בהרגשה, אז הוא יכול להגיע לידי ביטול אמיתי. אז הביטול נהפך איזה לדבר אמיתי. אז אם צריך, הוא מדבר, ואם לא צריך, הוא שותק. הדיבור שלו לא מראה על גאווה והשתיקה. יש שתיקה שכל כולה גאווה. ויש דיבור שכל עניינו ביטול. זה תלוי מאיפה זה מגיע, מאיפה המקום. באמת מה המניע לדברים. רשבי אמר על עצמו, ראיתי בני עלייה והם מועטים, עם שתיים זה אני ובני, ואם לא אני לבד. וכולם מבינים שרשבי היה, הוא לא היה בענבה. הפוש הוא לא היה בענבה. מי שנמצא בהתקשרות מוחלטת להשם, אין לו ביטול אלוקות. לרשבי לא היה ביטול אלוקות. יפה, אותו דבר, זה אותו בחינה. זה אנשים שלא היה להם ביטול אלוקות. הפוש לא היה להם ביטול אלוקות. ביטול אלוקות יכול להיות רק מישהו מציאות. אז אם אתה מציאות, אז אני נמצא בטח. הקדוש ברוך הוא גם נמצא. אבל אני לגביו, באמת, אני יפר עם מוות עולה, אני בשר ודם, והוא אלוקים. אז אני חייב להיות בטל לגביו. אבל זה ברור שאני נמצא. עכשיו, אבל ברור לי שלפי ההוכחות, לפי מה שאני מבין, לפי מה שאני מכיר, אז יש דברים הרבה יותר גדולים ממני. אז אני בטל. אבל רשבי לא ידע שיש משהו חוץ מהשם. מי שלא יודע שיש משהו חוץ מהשם, אז הוא אפילו לא היה דבוק באלוקות. הוא היה קשור, הוא היה מאוחד. מי שנמצא בהתקשרות ואחדות עם אלוקות, הוא לעולם לא בביטול. וזה מה שיהיה בזמן הגאולה. בזמן הגאולה אנשים יותר לא יהיו בביטול אלוקות. כי בביטול, שאתה אומר שאתה בביטול, הדבר הראשון אתה אומר שאתה בטח נמצא. שלכן אתה אומר, אני צריך להיות בטל. אבל אם אתה באמת נמצא בהכרה מוחלטת, שרק הוא נמצא, אז מה שייך להגיד בביטול? ראית פעם שהרגל אומרת אני בביטול הראש? הרגל היא לא בביטול הראש. הרגל היא חלק מהגוף של האדם. אז מה שהראש אומר, אז הרגל עושה. אם הרגל אומרת אני בביטול הראש, אז הרגל תותבת. זה מקל סבא, זה משהו נוסף. לא תשמע, צריך לסדר פה שהוא יהיה בביטול. הברגים שם ברגל התותבת, לא, צריך לסדר שזה כן יסתדר. אוקיי, כי זה משהו שהוא נפרד, ומשהו נפרד אתה מדבר על עניין שיהיה בביטול. אבל משהו באחדות מוחלטת, בהתקשרות מוחלטת, באחדות מוחלטת, לא שייך לדבר על עניין של ביטול. לכן זה, כל ספרי המוסר מדברים בזה. חסידות, אבל ספרי המוסר מדברים איך לברוח מגייבה.
איך להגיע לענווה. חסידות מדברים איך לחיות באחדות השם. ואם אתה חי באמת באחדות השם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, שזה יום יום להתבונן בזה ולחשוב בזה ולהכניס את זה לראש, אז בדרך ממילא אין מה לדבר שתהיה בענווה. אם אתה קולט שבאמת אין לי מלבדוי, אז מה שייך להגיד להיות בענווה? כמובן שלב ראשון אני בטח נמצא, אבל הוא בטח נמצא. אז אני מעריך את עצמי לגביו, אני אומר כמה אני אפסי לגביו. זה, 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 זה דבר שהוא מאוד חשוב בחיים, לכל הבחינות. וכל זמן שזה חשבון של אני והוא, לגבי הקדוש ברוך הוא, אז זאת אומרת שאתה בטח נמצא. שאתה בטח נמצא, על עצמך אתה לא מוכן לוותר. שאלת כמה אתה מוכן להוריד את הראש בפני מישהו שהוא יותר גדול ממך. אבל זה שאתה נמצא, על זה אין ספק בכלל. אתה רק מדבר שיש משהו שהוא יותר עוצמתי. אתה צריך להסתדר עם משהו שהוא יותר גדול ממך. אבל לא שאתה לא נמצא. אחדות אמיתית, הפירוש הוא שרק הוא נמצא. נו, אז זה לא קל. כי אדם קם בבוקר, הוא אומר, אני נמצא. אחרי לו, מוידה אני מודה שהאמת היא שרק הוא נמצא. אחד הדברים של לימוד החסידות, זה עוזר לאדם לחיות באחדות עם השם יותר ויותר, כדי שבאמת העניין של דביקות בהשם והביטול ש... במילים פשוטות. שהביטול לאלוקות והענווה לא יגיע ממקום כזה שאני מקופף. יש אקומול ואנטיביוטיקה ויש תוכנית תזונה בריאה. האקומול ואנטיביוטיקה עוזרים בהמון מצבים וחייבים אותם הרבה פעמים. אבל זה לא תחליף לתזונה בריאה. אז אם ענווה וגאווה זה פשוט כל הזמן לעבוד על ענווה וגאווה, אז כל הזמן אתה צריך לשים אנטיביוטיקה יותר חזקה ואנטיביוטיקה יותר חזקה, כי אתה נמצא. אבל אם אתה עובד על תזונה בריאה, בדרך מילה לא צריך להגיע לזה. התזונה בריאה פירוש שאדם יותר חי בהכרה של הנפש השמית. אתה רואה במתחיל את התניא, אומר, תשמע, קודם בוא נדבר מה אנחנו מרגישים. מה מרגישים את הנפש הראשונה? זה מה שמרגישים, היא נמצאת, היא פעילה, היא אקטיבית, היא מורגשת, וממנה באים כל המידות, והאישיות של האדם זה זה, שאתה תספר לה על האישיות של הבן אדם. מה אתה רוצה לשמוע? איך יסוד האש אצלו, איך יסוד המים, איך יסוד הרוח, איך יסוד העבר? אתה רוצה לדעת מי הוא. אחר כך אתה אומר, יש לו גם נפש השניס. אבל תראה במה עכשיו מדבר על נפש השניס כמה פרקים. הוא אומר, אבל תדע, אצל כולנו, הנפש הראשונה היא הבולטת, הטבעית, היא הנרגשת. עכשיו, הנפש השנית צריכה להאיר את הנפש הראשונה ולנצח במלחמה, על ידי הנפש השכלית, שעליה צריכים לדבר באופן לפני עצמו, מי פה מנצח, מי פה המחליט, מי האדם, האדם הבוחר בין שתי הנפשות. והלימוד של התניא והחסידות, זה הרבה אנשים שואלים, אז מה, אי אפשר להיות יראי שמיים בלי זה? אפשר להיות יראי שמיים בלי זה. אולי, אולי, אולי זה קצת קיצוני מה ש... אפשר להיות בריא גם מסוגי כדורים טובים. אבל אפשר לכתחילה להיות בריא עם תזונה בריאה. זאת אומרת, שיהודי חי בתזונה בריאה לכתחילה, הוא לא צריך להגיע לכל מה שכתוב בפרשס וחוקו ישראל. ואם לא יסי שמעו לי, אז. הוא יודע, זה כתוב בתורה. כתוב בתורה. אז מה זה כתוב בתורה? לרגעים שהנפש הבמית משתוללת. שהיא משתוללת והיא יצאה מכלל שליטה, והיא כבר לא אוכלת תזונה בריאה, המשתוללת, אין מה לעשות, רתת זריקה. לא תשמע, ואם לא יסי שמעו לי, אז. התורה גם מדברת, יש גם בתורה פרשה שמדברת על זריקות. אבל לא זה הדרך. התורה מדברת בכלל על תזונה בריאה. חוקי שתלכו, הקדוש ברוך הוא מתחנן. מדברים איתך על הדרך הרגילה של הדברים, הדרך הרגילה של הדברים. כשאדם חי עם הדרך הרגילה של הדברים, זה התניא. התניא זה הנפש הלקיס, לבאר מה זה הנפש הלקיס, מה הכוחות שלה. שזה יבאר את מה שדיברנו בשיעור הראשון, כי קורב ילך הדוב המאויד. אם אתה לא יודע מה יש לך בפנים ואתה לא מנצל את הנפש האלוקית שבתוכך, אז באמת זה רחוק. כי מה אני מרגיש? רק נפש הבאמיס. אני מרגיש רק אותה. באיזה רמה שלא תהיה, ברמה יותר עדינה, ברמה, זה מה שאני מרגיש. אבל אם אני מודע לנפש האלוקית, ואני מתחיל לפתח את הנפש האלוקית, ולתת לה מקום להתבטאות, ולשמוע לה ולהקשיב לה, ועל זה אתה אני מדבר איך מקשיבים אליה. זאת אומרת, איך מקשיבים אליה שהיא תשכנע אותך? לא מקשיבים. איך זה ישכנע אותך
תן לה מקום שזה ייכנס לשכל, זה ישכנע אותך. וישכנע גם את נפש הבעמית, או להתכופף, או אפילו להתהפך לפעמים. דבר ראשון שאני חושבת להגיד, אני מתכופפת בשמחה, אני מתכופפת כי זה האמת, אני מתכופפת בשמחה, ואני מוכנה אפילו להתהפך מפעם לפעם. זה צריכים לעבוד דרך הנפש השכלית. הנפש האלוקית דרך מה שאדם לומד, ומביא את זה בדוגמאות פשוטות, פעם אחר פעם, עד שהוא משכנע את עצמו, שצריך להיות שכנוע. יש כפייה ויש שכנוע. התחלת עבודת השם זה כפייה, ולאחר כך אבל אני כוונה שיהיה שנשתכנע, שזה יבוא באופן כזה שיהיה בכל לבובכו. מספרים, אני חושב, שבא לה פלואה, שהגיע פעם ראשונה למגיד ממזריץ', אז היה גאון וכולי, והוא רצה לשמוע מה קורה. אז או שהמגיד לא היה, אני לא זוכר בדיוק את הפרטים, רק שהוא הגיע לברדיצ'בר. הברדיצ'בר היה שם, אז הוא פגש את רבי יצחק מברדיצ'בר, והוא כך בהתחלה, הוא ככה לא התייחס, לא נתן לו כל כך את הכבוד. הוא כבר רצה ללכת, אבל שכנעו אותו להישאר עוד קצת, ואז שהוא ניגש לדבר עם הברדיצ'בר, אז הוא אמר לו, יש כאן אחד מהתלמידים כאן, קוראים לו זושה, תלך תדבר איתו בלימוד. אז הוא הלך לפגוש את זושה שישב ליד התנור, וזושה היה אחד שלא היה מדבר הרבה בכלל, ובטח לא דיבר בדברי תורה בגולוי. אז הוא אמר לו, הרב שלח אותי לדבר איתך בלימוד. אז הוא אמר, אני לא יודע אם זה, אני הכתובת, אני לא יודע אם אני הכתובת לדבר בלימוד, אבל אם הרב שלח, אז כנראה צריך להגיד איזה דבר תורה. אז הוא אמר, אני בדיוק עכשיו באיזה אמצע סוגיה, אני באמצע סוגיה, ואני לא יודע איך להסתדר פה בסוגיה, יש לי שאלה, אז אולי אתה יכול לעזור לי בסוגיה. אז הוא אמר לו שהוא לומד עכשיו את הסוגיה, אני חושב שיש זה גם בברוכס, גם בסוקה, יש שם בנוגע לזימון, שצריכים לצרף לזימון למניין, אז הגמרא אומרת שאם יש טישו, אפשר לצרף גם ארון, אם יש ארון קודש, אפשר לצרף. אז הגמרא אומרת, טישו ואורן מצטרפים. אז הגמרא שואלת, וכי אורן גברי הוא? הארון הוא בן אדם, עשרה צריכים שיהיה מניין, מה בא לצרף את הארון? טוב, הגמרא מסבירה. אז שאל רב זושה, שאל את הבעל הפלואה, הוא אומר לה, אני לא מבין מה היה אהב המנה של הגמרא, שטישה ואורן מצטרפים, אחר כך הגמרא שואלת בשאלת, ואורן גברי הוא? הארון הוא בן אדם? זאת אומרת, היה אהב המנה שהארון כן בן אדם. אז הוא שואל את הבעל הפלואה שיסביר לו את ה... יסביר לו. הוא בעל הפלואה, הוא לא שמע אף פעם כאילו שאלות, שאלות מוזרות כאילו, אנשים ששואלים שאלות ש... יש כל מיני שאלות שרק אנשים שמתחילים ללמוד חסידות, אז יש שאלות חדשות שלא מבינים. אז הוא פשרה, זה שאלה, מה אב המין של הגמרא, אורן גבר לצרף, אורן גבר, מה אב המין של הגמרא? בהזדמנות יש עוד סיפור מעניין בעניין זה, אבל קופון, זו שאלה שהוא לא הבין מה הוא שם, הוא כבר רצה, איך אומרים, הוא אמר, למדן, רוצה לת... שאומרים, אני אדבר איתך במישהו בלימוד, אז לדבר בלימוד, הפרוש לדבר בלימוד. זה שאלות של שיעור של עין יעקב בקושי, כביוכל. אז זה שאלה שלא שאלה. אז אמר לו, הרב זושה אמר לו הפירוש ככה, שהגמרא אומרת שיכול להיות ארון שהוא מלא ספרים, הוא למד המון תורה והוא בקיא בכל התורה, אבל הגמרא וכי אורן גברי הוא בטוח, האם בגלל שיש לו הרבה ספרים בראש, הוא כבר נהפך להיות בן אדם, אדם אל אליה? עוד יכול להיות שהוא אהרון מלא ספרים, הוא למד המון תורה, אבל עדיין גם, זה השאלה של הגמרא. וכי אורן גברי הוא, האם מישהו אהרון מלא ספרים, חייב להיות שהוא יהיה באמת אדם, ויהיה אדם אל אליה? לא. יכול להיות שאדם שהוא אהרון מלא ספרים, הוא למד כל התורה כולה, אבל עדיין לא גברי. ככה הוא התחיל פתאום להבין עלה, לאיפה הוא רוצה להוביל אותו. כוונת הדברים יש לימוד, לימוד עוזר, והמוהר שבו מחזיר הלימוד טוב. שאומרים המוהר שבו מחזיר הלימוד טוב, אז זה לא אומרים שזה פועל היום, בסוף זה יגיע, או יגיע. יש דברים שמתעסקים עם הנפש הלקית בעצמה, להתעסק איתה לבד. נו, אז פרק השני מתחיל מה זה נפש הלקית של יהודי. אז אלתרבה אומר שהנפש של יהודי זה חלק הליקה ממעל ממש.
מעניין שאדמור הזקן כמה פעמים בתני מוסיף את המילה ממש. הפסוקים כתוב חלק אלוקה ממר. אל תרב מוסיף את המילה ממש. בפרק ב' פעמיים מוסיף את המילה ממש. כלומר, יש דברים שכתובים, אבל אתה להגיד, זה ליופי המליצה. במצודס כתוב המון פעמים, בבנך, קוף על הקוף על במילים שנס ליופי המליצה. אז גם פה חלק אלוקה ממר, אפשר להגיד, טוב, חלק אלוקה ממר רוצים להדגיש מה זה, אבל לא הכוונה לומר כפשוטם של דברים, שבאמת זה חלק אלוקה. כי בפשט של הפסוק, זה לא ברור שזה הכוונה שלי, איוב התכוון גם באופן אחר. אבל בחסידות ובקבולה שרוצים לדבר על הנשמה, אומרים, כתוב, חלק אלוקה ממעל, אל תרב ומוסיף ממש. מה פרוש חלק אלוקה ממעל ממש? שיש אצל יהודי עניין באלוקות. רגע, השם הרי בורא את הכל. ואין דבר שחוץ ממנו. אז מה ההבדל בין יהודי לכל הבריאה כולה? מילא אם לא לומדים לפי חסידות, שיש אלוקים אחד ויש הרבה נבראים, אז יש אלוקים אחד והרבה נבראים. אבל לפי חסידות הרי לומדים שאלוקים נמצא בכל מקום כפשוטוי. כי הצמצום הוא לא כפשוטו והוא נמצא בכל מקום. ולת אתר פנוי מיני, הוא נמצא בכל מקום. אז מה החידוש שאומרים על יהודי שהוא חלק אלוקה ממעל ממש? אם עוד נפשוך, הרי כל העולם הרי זה בעצם התפשטות מהקדוש ברוך הוא. מה ההבדל בין כל הבריאה ליהודי שיש בו חלק אלוקה ממעל ממש? לדומם צומח חי ולהבדיל המדבר שהוא לא יהודי, אין לו חלק אלוקות בתוכו? חס ושלום, אז יש דבר בעולם שחוץ ממנו? הרי אנחנו אומרים שהשם נמצא בכל מקום, מהווה את הכל ומחיה את הכל. אז במה החידוש שאתה אומר בנשמות ישראל שזה חלק אלוקה ממעל. כאן זה לצורך המדבר. לצורך המדבר, אבל מה הם, מה המהות שלהם? הם יש בהם חיות אלוקית? ודאי. יפה. אז פה צריך להסביר קצת יותר מה ההבדל בין כל הנבראים כולם שיש בתוכם עניין אלוקי לעם ישראל. בהקדים, שאחד הדברים שהתחדשו בחסידות, יש אלוקים ויש אלוקות. כשמבינים את העניין של אלוקים ואלוקות, אז אפשר להבין הרבה שאלות שיש באמונה. אלוקים הוא אחד. אחד פשוט בתכלית הפשיטות, לא יודע אם שמתם לב פה בגוי בטני, הוא עמד, הוא יודע מה בדיוק ההגדרה שמגדירים את הקדוש ברוך הוא בעצמו. אבל הוא בעצמו אחד יחיד ומיוחד, לא ראיתם כל תמונה, לא שייך להגיד עליו שום תואר, כמו שלא שייך לומר עליו תואר גשמי, ככה לא שייך לומר עליו גם תואר רוחני. לא שייך לומר על הקדוש ברוך הוא חכם, בדיוק כמו שלא שייך לומר עליו שהוא יש לו משקל מסוים. כמו שהמשקל זה מופרך, וכמו שגודל מופרך, ככה לומר עליו חכם זה גם מופרך. נו, אבל הפסוקים מדברים על הקדוש ברוך הוא שהוא חכם וגיבור, וככה אנחנו פונים לקדוש ברוך הוא כל יום בתפילה וגם בתורה. ברוך אתה השם, אוקיי, לגוד לגיבור, משה רבינו גם אמר ככה. מה כוונת הדברים? יש אלוקות ויש אלוקים. אלוקות הכוונה לומר, האנרגיה האלוקית המתפשטת ממנו. על דרך משל, יש האדם בעצמו, יש את עצם הנפש. יש נפש. עכשיו, מה קורה בידיים וברגליים של האדם? מה קורה בכל האיברים, כולל האיברים הפנימיים והחיוניים? שהכוח הנפשי של האדם מתלבש בכל האיברים. לא האיברים, הכוח שבאיברים. יש לאדם נפש, יש לו התפשטות הכוחות שמתלבשים באיברים, יש לאדם ציפורניים ושערות ובגדים. אבל האדם בעצמו, האדם עצמו יש את הנפש, יש את הנפש. השם ישמור, יכול להיות אדם שלא רואה, כן, והוא אדם. יש לו נפש שלימה והוא לא רואה. זאת אומרת שהנפש והכוחות לא חייבים להיות ביחד. אדם יכול להיות נפש שלימה וחסר לו בכוחות. מה הם הכוחות? הכוחות הם התגלות של הנפש, התפשטות של הנפש. כוחות נפשיים, יש לך מחשבה. מחשבה זה כוח נפשי, ראייה זה כוח נפשי.
האם ראייה זה עצם הנפש? לא, הראייה זה לא עצם הנפש. עצם הנפש היא לא ראייה. עצם הנפש היא למעלה מעניין של ראייה. גם אדם שלא רואה לצערנו, יש לו נפש שלמה. גם אדם שלא שומע. אבל אדם שברוך השם כן רואה ושומע, איך אני מדבר על כוח הראייה שלו? זה כוח נפשי. זה התגלות הנפש. הנפש מתגלית באופן של ראייה ובאופן של שמיעה. אחר כך יש התגלות הנפש דרך העיוורים. זאת אומרת, הכוח הנפשי של כוח הראייה מתלבש בעין או ביד, ואז התנועה, כוח התנועה הנפשית מתלבש ביד שזז. הכוח הראייה מתלבש בעין. יש ראייה רוחנית שלא צריכים עיניים. יש ראייה שמתלבשת, ואחר כך יש איברים יותר חיוניים ופחות חיוניים, כמו שאמרנו, שערות וציפורניים ובגדים של האדם, שהאדם צריך שיהיה לו גם בגדים. אבל הבגדים כבר לא הוא לחלוטין. הבגדים זה משהו חיצוני לחלוטין. כמו שבאדם יש את עצם הנפש, יש את התגלות כוחות הנפש של האדם, ככה גם למעלה אצל הקדוש ברוך הוא, הוא בעצמו, זה כמו עצם הנפש, שאין לה שום ציור. החיות הנפשית בעצם של האדם. הכוחות של האדם, זה כוחות נפשיים שזה התגלות שלו. שמדברים על הספירות למעלה, אנחנו עכשיו סיימנו אתמול ספירת ההוד, תראים. כל ספירה, מה זה ספירה? זה עלה ברצונו להתגלות לנבראים בצורה מסוימת. והצורות שהקדוש ברוך הוא החליט להתגלות בהן, זה כוחות נפשיים שלו, שהם נקראים כוחות אלוקיים. ועליהם אפשר לומר חכם גיבור. עכשיו, הכוחות האלו זה לא דבר נפרד ממנו, זה לא דבר נוסף עליו, זה התגלות שלו בעצמו. על דרך ולא נכון. כמו שהאור השמש, השמש יוצא מן האור, זיו. אז האור והזיו הוא לא דבר נוסף על השמש. זה אור וזיו של השמש. שהשמש מחממת דבר מסוים, אז זה דבר אחר שמתחמם. אבל הזיו של השמש זה התפשטות של השמש. התפשטות של הכוח של השמש. התפשטות נפשית של הנפש של האדם. כאן ההבדל בין עם ישראל שהם חלק הלכה ממעל ממש לכל הבריאה כולה. הספירות, התורה ונשמות ישראל זה התפשטות אלוקית. וכל הבריאה כולה, אפילו מלאכים עליונים, אפילו מלאך מיכאל, שהוא המלאכים הגבוהים ביותר בעולם הבריאה, הם נבראים שחיים מאלוקות. הם נבראים, שהם נבראו מהיסודות אש ורוח, איזה מלוך אברוך, איזה משור סב אש לא ית, והם חיים מעניין אלוקי. אבל המהות שלהם זה היסודות. מי ברא את היסודות האלו? קדוש ברוך הוא ברא את היסודות האלו. אבל היסודות האלו זה לא הוא בעצמו. היסודות האלו נבראו על ידו והוא מחיה אותם. הספירות, התורה, נשמות ישראל, זה התפשטות שלו. כאן זה חיות שלו שהוא ברא דברים נוספים, שהוא ברא אותם. ורק הוא ברא אותם. ורק הוא מחיה אותם. אבל איש רוח מים אופור, זה לא התפשטות אלוקית. זה חי מאלוקות. בלשון החסידות, הגבול, רגע, הגבול האלוקי, שזה הספירות, זה התפשטות אלוקית מוגבלת. אז זה התפשטות אלוקית מוגבלת. והמלאכים והנבראים, זה נבראים גשמיים או רוחניים, שחיים מאלוקות. זה לא התפשטות אלוקית מוגבלת. זה נבראים, המילה נפרד, בוא נדגיש מה זה פירוש נפרד. מה פירוש נפרד? נפרד, האם הכוונה לומר שאתה יכול להסתדר לבד, חס ושלום, גרגיר חול שבים לא יכול להסתדר לבד. אם זה הפירוש נפרד, זה כפירה, אין פירור ואין נברא שיכול להסתדר לבד. כל נברא צריך כל רגע ורגע חיות אלוקית שמחיה אותו. אבל אם אנחנו אומרים שהוא מציאות שנבראה על ידו, אבל הוא לא חלק ממנו, כמו שאתה אומר איברים. על איברים מה אתה אומר? איברים הם דברים נוספים על הנפש. הם לא הנפש בעצמה. למרות שמתי שהאיבר חי עם האדם בעצמו, אז ברגע שהאיבר חי עם האדם גוף בריא,
אז העיוור הזה מגלה את מה שהנפש, אבל העיוור זה לא הנפש בעצמה. העיוור זה דובר נויסוף. הוא לא דובר נפרד, אבל הוא דובר נויסוף על הנפש. יש נוסף ויש נפרד. נפרד הפירוש אני מסתדר לבד. מסתדר לבד, אין עברה שמסתדר לבד. יש דובר נויסוף. הדבר נוסף, העיוורים הם נוספים על הנפש. שמדברים על ההתגלות המוגבלת האלוקית, זה גם איזה סוג של דובר נויסוף. אבל זה דובר נויסוף של התגלות של הנפש בעצמה. הנפש, התפשטות של הנפש בעצמה. אותו דבר עצמו מתפשט. אני לא רוצה לגשם את הדברים שלא, של הדברים לא יבנו לו נכון. אם אתה לוקח דבר ואתה מותח אותו, אז הדבר בעצמו הוא אותו דבר ואתה מותח אותו. אבל אם אתה לוקח דבר ובאמצעותו אתה מקרין לדבר שני, לקחת משהו ולא מתחת, לקחת משהו ושמת במקום שני, אבל זה כבר לא התפשטות ומתיחה של הדבר בעצמו, אז כבר עשיתי משהו שני, לקחתי משהו ובראתי. זה הבריאה של העולם. צמצום. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כביכול הגביל את ההתפשטות, ובכוח זה הוא ברא דבר נוסף, שהדבר הנוסף הזה שיש רוח מים אופו, וכל הבריאה, כל המלאכים, הוא מחיה אותם כל רגע ורגע, ורק הוא מחיה אותם. אבל הוא מחיה אותם כדבר נפרד ממנו, לא כדבר שרואים. אני מבין ואני יודע שוואת הוא מחיה סכולום, ולא יכול להיות שהדבר הזה יש לו מציאות בלי החיות האלוקית. אבל הקדוש ברוך הוא עשה פה איזה קונץ. הוא צמצם וסילק ועשה דבר נוסף. רק שנייה. איזה סתר פני מיניים ככה? זה לא כפשוט, זה רק החיות ש... מי זה מיני? מי זה מיני? מי זה מיני? מי זה מיני? ממיני זה הוא. הוא ההתפשטות. ליס עשה פה. הוא וההתפשטות שלו זה דובר אחד. אם הוא פה ויש באמצע איזה מוסוך המבדיל, ויש פה התפשטות שלו וחיות שלו, אז אתה צודק, ליס עשר פונים משפחות שהם לא ממנו, חס ושולם. אבל מכיוון שהוא וההתפשטות שלו זה מציס אחץ, זה לא שני דברים. אם אתה מדבר על מלאכים, רק רגע, אז המלאך, יש פה הפסק. המלאך הוא, יש הפסק, והמלאך נמצא, הוא לא חלק מההתפשטות שלו, הוא נברא על ידו. אבל אם זה התפשטות שלו, שההתפשטות היא איתו ביחד, כמו שנראה עכשיו בהגעה פה בעריכות, שהוא המדע והוא היודע והוא וחוכמו סייחוד והוא וחוכמו סייחוד, זה מציאות אחת, אלא המציאות הזאת היא מציאות מצוירת באלוקות. עלה ברצונו לצייר את ההשפעה באופנים מסוימים, אבל זה סוף כל סוף מחובר איתו בתכלית, אז ליס עשר פונוי מיני ומשגוחו סוי, מכיוון שההספסטו שלו והוא זה כול אחד. וכל ההספשטו זה כדי שיהיה ציור בנברואים, כדי שיהיה בנבראים עניין של ציור, שבנברוא יוכל להיות עניין של חוכמה בינה דעת, אז הקדוש ברוך הוא גילה בתוך עצמו גם את הכוחות האלו, כדי שבנברואים גם יהיה דבר כזה. אז בנשום וסיסרון, שנשום וסיסרון, הם חלק מההתפשטות האלוקית, אלא שבא בבחינת גבול באלוקוס, יש גבול בנברואים ויש גבול באלוקוס. כשמדברים על התורה, אז התורה ירדה ללבוש החוכמה. חוכמה זה גבול. חוכמה זה לא מידס. חוכמה זה חוכמה. הקדוש ברוך הוא התגלה בלבוש החוכמה. הספירות, יש 10 ספירות, לא 9 ולא 11. יש 10 ספירות. שומס ישרו זה 60 ריבוי. אז הכל זה בהתפשטות אלוקית שבחינה מוגבלת. אני רוצה רק להדגיש את הנקודה הזאת, להבין, שנבין טוב מה ההבדל בין החלק אלוהיקה ממה על ממש. שמדגיש בנשומס ישראל לכל הבריאה כולה שוואתו מחיה את כולם. הקדוש ברוך הוא מחיה את כולם ממש כל רגע. אז מה החידוש שיש בנשומס ישראל שהם אלו שצריכים להאיר את כל הבריאה ולגלות אחדות השם בכל הבריאה כולה? מישהו חלק ממנו ממש יכול לגלות אחדות מלאה בבריאה. אבל מי שלכתחילה נברא אחרי הפירוד, אז אתה לא יכול, אין חוב ושמעתי רצמי. אתה לא יכול אם אתה לכתחילה נוצרת אחרי שיש כבר הפסק, ונוצרת ממקום שנראה הפסק, כלקופונים לגבינו, זה נקרא שנוצר פה דבר נפרד כלפינו על כל פעמים, בראייה שלנו, איך שהדבר, אז הוא לא יכול להביא את העולם לאחדוס. מישהו חלק הליקה ממעל ממש, הוא יכול להביא את העולם לאחדוס. ודאי שזה רק כלפינו. ודאי שזה רק כלפינו. הכאילו הזה, זה כאילו, אבל זה כאילו אמיתי. מה פה שכאילו אמיתי? שאדם עושה הצגה.
אז ההצגה היא הצגה, אבל הרשפילד גוד זה הצגה. הוא משחק את המשחק טוב. הרשפילד, זה לשני הכיוונים. דרשפיל זה השפיל, המשחק הוא משחק, אבל המשחק משחקים אותו טוב. זה משחק שהמשחק הוא משחק, משחקים את המשחק אורנטלר, משחקים את המשחק ברצינות. אני משחק את המשחק בעת, באמיתות. זה לא כמו שאדם עומד מול הראי, ונדמה לו שהוא רואה מישהו בפנים או שלא שמה שהוא חי בדמיון. זה לא דמיון. כשאני עומד מול הראי ורואה מישהו, בפועל אני רואה מישהו שם בפנים. גם מישהו הזה זה השתקפות של מה שקורה כאן. אבל אני רואה מישהו. יש אדם חי בדמיון, ילדים רואים כל מיני דברים שלא היו ולא נבראו. אז אני אומר, כאילו, שאומרים את המילה כאילו, יש כאילו מה תשמע, הוא חי בכאילו מדומיין, אין כזה מציאות, רק בדמיין. זה דמיין, אם אדם מגיד, תשמע, יש לעולם איזה עצמאות בפני עצמה, מדומיין. יש לעולם עצמאות בפני עצמה, לא יכול להיות שלא רצו בפני עצמה, כי לא יסעס אותו נמיני, כי הוא כל המציאות כולה. אבל אם תגיד לא, השם ברא את העולם בכזה אופן, שהוא נתן אפשרות מצידו, מצד המשחק שהוא משחק, את המשחק הוא משחק טוב מאוד, והמשחק יש כללי משחק אמיתיים, כללי משחק אמיתיים שהוא משחק, ואת כל התורה ומצוות הוא נתן לפי אותם כללי משחק אמיתיים, המשחק הוא חלק מהשם אלוקים אמס, אותו אלוקים אמיתי משחק את המשחק באמת, היות והוא אמס, אז גם המשחק הוא משחק אמיתי, גם המשחק הוא משחק עד הסוף, עד הסוף, עד שבסוף הוא יביא אותנו למקום האמיתי מעל המשחק, אבל כרגע, אז במשחק הזה, שאני רואה את השולחן, אני רואה את השולחן, אני לא רואה פה את דבר השם, אני רואה פה בשולחן, ששולחן אפשר לשבת עליו, אפשר לשרוף אותו, על פי תורה אפשר לשבת, אפשר לשרוף אותו, אפשר לשבת, כי זה, זאת אומרת, יש לו את הכללים, על פי תורה, על פי המשחק, שהצמצום, וגרם נפרדות כלפינו, שרק אז יכול להתבצע הכוונה של דיור בתחתינו, אז בעולם הזה צריכים לגלות את האחדוס השם, רק נשמות ישראל שבאים ממקום של אחדוס, שהם בעצם, זה גם רק הנשום, הגוף שלנו זה גם, הגוף הנפש הבאמיס, הם גם דובור נפרד מלכוס. הנשום היא חלק אלוקה ממעל ממש, ומצד הנשמה האלוקית שהיא חלק אלוקה ממעל ממש, שזה מה שאומרים שיהודי יש לו פינטה לריד, שלעולם, לעולם, לעולם, אתה לא יכול להתייאש ממנו. כי אם אתה מתייאש ממנו, אתה תייאשת בקדוש ברוך הוא. ואם התייאשת בקדוש ברוך הוא, אז אתה באמת רחמנות גדולה עליך. ואת להתייאש מיהודי זה להתייאש מהקדוש ברוך הוא. אפשר להתייאש מהקדוש ברוך הוא, לא התייאשתי. אי אפשר להתפשט, לא. אפשר להתייאש רק מנברואים, לא מספשת סלקים. אין דבר כזה. אתה לא יכול להתפשט גם מתפשט הנפש. זה דבר שהוא נמצא כל הזמן. אתה לא יכול להתייאש מדבר שלא יכול לאבד. הוא דבר שלא יכול לאבד. אתה יכול לאבד חומר, אתה לא יכול לאבד צורה. אי אפשר לאבד צורה. אתה יכול לאבד חומר. אתה יכול להשמיט חומר, אבל לא להשמיט צורה. 2 ועוד 2, 4, גם אם תזרוק אטום, אתה לא יכול להשמיט 2 ועוד 2, 4. תזרוק עוד פצצה, מה זה יעזור? אתה יכול לזרוק 2 ועוד 2, 4? 2 ועוד 2, 4 זה לא מדויק מה שאני אומר. 2 ועוד 2, 4 זה כלול החוכמה. אבל בוא ניקח את... בוא נגיד ששתיים ועוד שתיים ארבע זה מוחלט. בוא נגיד שזה מוחלט, לצורך הדוגמה. אז אם שתיים ועוד שתיים ארבע זה מוחלט, בינתיים של המשחק זה מוחלט, אז גם אם יזרקו אטום, שתיים ועוד שתיים ארבע יישאר תמיד. כי שתיים ועוד שתיים ארבע זה רעיון שכלי. רעיון שכלי, אי אפשר. רוחניס אי אפשר להשמיד. אתה יכול להשמיד איש רוח מים אופו. אתה לא יכול להשמיד דבר שהוא לא איש רוח מים אופו. אתה לא יכול להשמיד דבר שהוא יספשת סליקיס. כמו שאתה לא יכול להעלים את הקדוש ברוך הוא, ככה אתה לא יכול להעלים את הכוחות שלו. ומכיוון שיהודי, הנשומה שלו היא חלק אל קרם על ממש, לכן הפסוק אומר, לא יידח ממנו נידח. אתה לא יכול להתייאש ממנו, גם תתייאש, זה לא יעזור. סטגון ששטלפון, זה לא יעזור. אתה לא יכול להתייאש מדבר שהוא נצחי, הוא לא תחת גדר של עיבוד, הוא בגדר הנצחי, זה דבר נצחי, אי אפשר להתעלם ממנו, ואי אפשר, אתה יכול להחליט שאני לא רוצה להסתכל לכיוון. אל תסתכל לכיוון. אוקיי, אל תסתכל. לא תסתכל, אז אתה חושב שזה יהיה, תגיד, אני לא מאמין ששתיים או שתיים, אבל אל תסתכל. כן, לא מה זה. הרעיון הוא אמיתי, זה עניין אמיתי. עניין אמיתי, זה לא משנה אם אתה, השאלה כמה אתה יש לך כלי לקלוט שזה עניין אמיתי. אבל עניין אמיתי, להבין מה זה יהודי, מה זה יהודי. רק ככה אפשר להגיע לאבא סיסרון. רק ככה אפשר להתייחס לכל אחד בסבלנות. כי אם אתה לא קולט, יש גדרים בהלכה איך אתה צריך לעזור לכל אחד, באיזה אופן. יש גדרים, יש שולחנות, איך עוזרים לכל אחד. אבל דבר ראשון, את ההכרה.
את ההכרה, ההכרה. מי זה אני? הכרה, מי אני? אני חלק לכמה על ממש. הגמרא אומרת את זה בפירוש, והיא קרוא לי כן לכי ישראל, קודש ברוך הוא קרוא לי ינקב כן, ירש מביא זה. יעקב זה ישראל סבא, יעקב זה כל הנשום סקלום. והיא קרוא לי כן לכי ישראל, רבי סיינו דור שהוא רש מביא זה, כבר מגילה, רש מביא זה בחומש. רבי סיינו דור שהוא הקודש ברוך הוא קרוא לי ינקב כן. המציאות הפנימית, אני לא מדבר מה, אני רואה גוף, גוף הוא גוף, גוף הוא אוהב ונפסד. אבל המהות של היהודי זה הנשמה שלו. כשאתה מדבר על מישהו, למי אתה מדבר? אני מדבר לנשמה שלו שתתעורר דרך השכל שלו, תשכנע את הנפש הטיביס, ועד שהוא ישתלם. אני מדבר לנשמה, הנשמה מקשיבה. ואני מנסה לדבר איתו דרך השכל, עוד עניין. למי אני מדבר? לנשמה שלו שהיא נצחית. ולנשמה אני לא יכול לעזוב אותו. לא יכול לעזוב אותו. נוח המון. אפילו מי שכתוב קורס עליו, כתוב בכסבי אריזל, הקורס זה רק בנפש, לא ברוח, ונכנסו הנפש. אין קורס ברוח, בנשומר, בטח לא בחי יחיד. ונכנסו הנפש, הכוונה לומר, כמו שאתה אומר, קראתי את החוטים, צריך עכשיו לדבר בחוטים על חוטים. הבזק נקרא, אוקיי, נדבר בנייד. אתה יכול לקרוא את החוטים הגלויים, אוקיי, כשאתה קורא את החוטים. אתה שואל טוב? וגם הנפש הזאת שכתוב בנכרסו, היא לא נאבדת. היא רק עוברת למישהו אחר. אפילו דרגס הנפש הזו, שאומרים בנכרסו, אז היא נכרתה מאותו גוף, והיא חוזרת למקום אחר, כי אי אפשר לאבד אותה. אי אפשר. היא נכרסו, אתה מעביר אותה ממקום למקום. אבל פה, בנפש, אתה יכול עוד להוציא איזה נפש מגוף, ותשמע, כרגע בגוף הזה אין תיקון, צריך להעביר אותו זוכן, לא יתל חלק וחלק חברו, להעביר את זה למישהו אחר. אתה לא יכול לנתק אבל את הנפש, אתה לא יכול להשמיד את הנפש, אי אפשר. זה הפשט, כל ישראל יש לנו חלק לילה מבוא. אפילו מי שכתוב חוץ, חוץ הכוונה לומר שזה לא ב... לא ב... נו, לא במועד א', במועד ב' כולם נכנסים. אין, כי אתה לא חשור אותו בחוץ. מה, איפה תשים אותו? תשים את הקדוש ברוך אותך, הקדוש ברוך הוא תחכה בצד. אוקיי, אני אספשטוס, אני אוקיי, חכה קצת בצד. ותזרוק אותו לים, תזרוק אותו, אי אפשר להשמיד אותו. אז רק בינתיים, בינתיים, עד שעוברים שלב, ואז הוא נכנס גם. אני חושב שהנפש, הכוונה אומר שאותו חלק אליקה של דרגס נפש נחרטת כרגע מהשורש שלו למעלה מהגוף, והחלק הזה לא יכול להתגלות כרגע בגוף. היות והגוף כל כך מאיים ועושה כאילו קונצים, אז כמו שאתה שופך המון מים על נר, אתה אומר, הנר הזה לא מצליח להידלק פה. הנר, כרגע הנר הזה לא יכול להידלק פה. זאת אומרת, אז היסוד האש הזה נכבה או לא נכבה? כרגע בנר הזה כל כך הרבה מים, זה לא מצליח להידלק. תביא מישהו שיודע לייבש את הנר ולחמם אותו, וזה לאט לאט יצליח להדליק אותו מחדש. אבל כל זמן שהמים מרטיבים אותו, כל התנוג אלו מהזמן, לא צריך להדליק אותו. אוקיי, תן למישהו שיש לו יותר סבלנות, שיודע לייבש אותו, לייבש את הדברים שמפרים, ואז תדליק, אבל אתה לא יכול. הדבר הזה נמצא בתוכו כל הזמן. בגוף של היהודים שלגוי אותו דבר מיום? לא, אין דבר ששנה. הכל שונה. אבל הגוף של היהודי והגוף של הגוי בחיצי נהיה זה דומה ממש. אז פה זה רק מצד הבחירה. זה צריך לדבר בריחות. מה, זה עוד עניין שלם. האם בגוף בחיצניס זה נראה אותו דבר. אבל גם בגוף זה. כמו אומרת בשבת, שאפילו בגוף לא. ישראל דדיאגי במצווס. אז הגוף שלהם, גם הגוף משנה. אבל צריך על זה, עדיין לא עשו MRI ברבי תופו על זה. זה רק מי שלא מתחסיד, שיש לו כזה MRI להכיר, שאפילו גוף של יהודי שונה מגוף של גוי. אפילו הגוף. הרמב"ן, יש ברמב"ן על התורה... כן, חומרים, כן, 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 הרמב"ן כותב בשפר שסברית, ששמעתי מאיך מכך מרפוי שדופק של יהודי בשבת זה הדופק אחר, שמעתי מכך מרפוי שזה צריך כנראה זה היה איזה רופא שהיה לו איזה ניצוץ ממקום גבוה, שיכל להרגיש שהדופק של יהודי בשבת אז זה שונה מ הדופק הכוונה שזה מתלבש אפילו בגשמי של היהודי, זה ניכר אפילו בגשמיות של היהודי. יש בגוף דברים נפלאים שהם בנשמה. אבל זה סוד. זה כבר צריך להגיע להם שרתני. להבין שיש בגוף משהו שאין אפילו בנשמה. כל פנים, אז היהודים, העניין הזה מובן. מה פשט חלק אלה קם עם מעל ממש? כן, אני מסכים את תודה. זה מסכים את זה רק במספר. למה צריך להגיע לזה? למה שאני חושב שהספיר הזה נברא? הספיר הזה נברא, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא משתמש בנבראים כדי לנהל את העולם. וזה חס ושלום. ניברו
זה דבר שהוא אמרנו לא רק נוסף ולא רק התפשטות, אלא דבר שהוא נפרד. נוצר פה דבר חדש. מוגבל וציור באלוקות, זה החידוש של העשר ספירס. שהקדוש ברוך הוא אמר, מכיוון שאני רוצה לקיים את העולם בעשרה מאמרות ובעשר ספירות, מכיוון שאני רוצה שבנבראים יהיה ציור והם לא יהיו פשוטים, רוצה שיהיה לאדם מוח, שיהיה לו לב, שיהיה לו כל התכונות, אם אין בי את זה, אני לא יכול להנחיל להם את זה. אז אני מגלה בתוכי גם את העניין הזה. אז הספירות, ספיר, אור, הם אור אלוקי שהקדוש ברוך הוא, זה הצמצום שהוא גילה באלוקות עניין מוגבל, אבל זה הוא, זה הוא בעצמו. אלוקים ואלוקות זה אותו דבר, רק באלוקות אפשר להגיד תוארים, כינויים, שמות, זה הכל אתה יכול להגיד, איך אתה קורא לו בעצמו? שם המפורש, שם העצם, אין לזה שום פירוש. למעלה מכל הפירוש, למעלה מכל ההסברים, אי אפשר להגיד שום דבר. אני השם לא אישי ניסי, בדרגה הזאת זה עצם הנשמה של היהודי. עצם הנשמה של היהודי היא למעלה מכל העניין של התוארים. ומה שאנחנו עכשיו נלמד על הכוחות של הנשמה, זה כבר התפשטות הנשמה. יש לאדם את עצם הנשמה שמתעוררת אצל יהודי. חיי יחיד, כן, חיי היחידה. ששם אין על זה שום תואר, ושם זה מתעורר אצל, זה ברגע של מסירות נפש, שכל יהודי מוכן למסור את נפשו לקדושת השם, גם אם היה קל שבקל עם כל יום. מתעורר אצלו הפינטה לריד, הנקודה העצמית של היהודי. מספרים שפעם היה אצל הרב רשב, שהגיע איזה יהודי גביר, שהיה כזה איש בעל ממון, והחזיק מעצמו. היה יהודי גם... כן, היה יהודי... כמו שאנחנו מכירים מעצמנו. והיה באיזה שבת, ובשבת הוא ראה שהרבא מקרב את האנשים הפשוטים. בעל שם טוב הרי, מה שאומרים על הבעל שם טוב, דבר ראשון שהוא קרב אנשים פשוטים. זה היה עיקר אחיד שקרב אנשים פשוטים, ועשה מהם צימס, וזה היה אחד היסודות, שזה רק מגיע מההבנה הזאת שכתוב כאן בתניה. רק מהמקום הזה. כי אם אתה מודד בן אדם לפי כך סגלויים שלו, אתה אומר, תשמע, אם הוא בעל מצווס או בעל תירה, אוקיי, אני מבין שיש פה עם מי לדבר. אבל אם האדם הזה הוא איש פשוט, אין לו תורה ולא מצוות, והוא בגדר הערבה, אז מה יש לקרב אותו ולאהוב אותו ולחבב אותו ולייקר אותו ולהפליא את מעלתו? השאלה מאיפה מתחיל יהודי? מהנשמה הוא מכך סגלויים? אם הוא יהודי מתחיל מכך סגלויים, אז הוא נמדד לפי כמה שהוא לומד, לפי כמה שהוא מבין, לפי הכישרונות שלו, לפי ניצול הכישרונות שלו. אבל אם יהודי נמדד מצד החלק הלקה ממנו, אז הוא ראה את זה, וזה קצת היה לו קשה. אחרי שבת שהוא נכנס להיפרד, אז הוא לא התאפק, והוא אמר, רבי, ראיתי בשבת שאתה כל כך מקרב את זה ואת זה וזה. לא מבין איך אלה... לא יודע איך הוא התבטא, כל דבר שזה גבול, אבל הוא... הוא דיבר פתוח, הוא אמר שקשה לו לראות את זה. תאר לך, אתה מגיע למקום, יש תלמידי חכמים, חסידים גדולים וזה, אנשים פשוטים ומקרבים אותם בלי סוף, ולא מתייחסים לאנשים אחרים. אז עושים את זה פעם אחת, קצת, נו, אנשים בולים את זה. אבל אם אתה רואה שזה ככה סדר שלב וזה, אז זה קשה לאדם שהוא תלמיד חכם, וזה קשה לו, וקשה לו אפילו קצת בצדק. כי הוא אומר, מה זה, בכל אופן, אני לא מכירים במעלות שלי. אז הרב רשב שאל אותו, לאיפה אתה הולך עכשיו? אז הוא אומר שהוא נוסע עכשיו לאיזה יריד. אמר לו, במה אתה מתעסק כרגע? באיזה תחום אתה מתעסק? אז הוא אומר שעכשיו הוא מוכר ילומים. הוא מוכר ילומים. אז הרב רשב אמר לו, אולי יש לך כמה ילומים שאני יכול רוצה לראות את הילומים? הוא חשב, אולי הרב רוצה לקנות איזה ילום, אז הוא מאוד שמח. והוא שם את הילומים, פרס את הילומים על השולחן, הוא רואה שהרבא ככה מסתכל, הוא מתחיל להסביר לרבא על איזה יעלום, הוא אומר, היעלום הזה, קניתי אותו בממון רב, וזה ממקום, וזה אחד בדור, והוא מתחיל להפליא. אז הרבא עכשיו אומר לו, דווקא זה נראה לי מאוד פשוט, היעלום הזה נראה פשוט לגמרי. אז הוא אמר לרבא, ודו זה אינה מייבין אופי בריליאנט, צריכים להיות מייבין על יעלומים. אז הרבא אמר לו, צריך להיות מייבין על יהודים. זאת מייבין על יהודים. לראות יהודי ולפי ההספשטו שלו ככה זה, צריך להיות מייבין. צריך להיות מייבין מה זה יהודי. דבר ראשון, כולם זה חלק הלקה ממעל ממש. כל הרבה, לא, אתה אומר, אצלו החלק הלקה יותר מאיר.
איך זה מהיר יותר שהוא גם לומד. אצל אחד החלק אלה כאן מתעלם בזכות הארון מלא ספרים. יכול להיות הפוך, אצל אחד יש לו ארון מלא ספרים ופחות רואים את החלק אלה כאן. זה לא חייב להיות, חס ושלום, תורה רק עוזרת. אבל יכול להיות מצב שיהודי לומד תורה ולאו דווקא שהתורה שהוא לומד אז רואים כל כך הרבה את החלק אלה כאן. יכול להיות יהודי פשוט שלא עדיין לא זכה ללמוד תורה מצד שלא למד או אין לו יכולות, אבל אתה רואה את הפשיטס שלו, אתה רואה את האמונה, את הדביקות שלו, את המסירות שלו, את האמונה הצדיקים שלו. זאת אומרת, תשמע, אני לא יודע אם כוחות הגלויים, אני לא יודע מה קורה אצלו, אבל החלק אלוהיקה מאיר, החלק אלוהיקה מאיר אצלו, הנר השם נשמע סודום, מאיר, מאיר, מאיר אצלו, הנר השם נשמע סודום. עולם מפורט. כי גם להם יש נשמה. כי גם להם יש נשמה, צריך לבטל, גם יש נשמה, אתה צודק. אז אי אפשר לבטל את הנשמה שלהם, בגלל שלמדו תורה, אז הם לא אשמים, לא לוקחים להם את הנשמה בגלל שלמדו תורה, אתה מבין את זה לבד. נו, אתה מה, בטח צריך לכבד אותו, מה השאלה? צריך לכבד את מי שלומד תורה, מה השאלה? אתה צריך לכבד את התורה, בלי תורה, תורה זה הכל, רייסים כשברו הוא כל אחד. ראי זה כשבור לך, ידי לומד תורה, אז אלוקות נמצא בתוכו, מתר שלא לשמה יבוא לשמו, והוא לומד תורה, אז הוא מחובר עם הקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע, אבל יכול להיות שאדם לומד, ועדיין יודע איניש בנפשי, שהוא לומד הרבה תורה, והאש רוח מים, מופע שדיברנו עליהם, הרבה יותר אקטיבי אצלו, הוא אומר, אני איש אמת, ואני יודע את האמת, אני לומד הרבה תורה, ואני באמת לומד הרבה תורה, ואני אפילו לומד תורה, אבל בפנים אני מרגיש, שמה שלמדנו על הנפש הראשונה, היא הרבה יותר אקטיבית אצלי. ולמרות שקוראים לו הרב הראשי, ולמרות שהם קוראים לו הרב החסיד, הוא יודע את האמת. אז תגיד לו, לא, אז התורה שלך מחפרת על מה שכל הארבע יסדס עובדים אצלך כל הזמן, בתוקף. אז צריך לדעת את ההבדל. סתם, אני אספר סיפור שהייתי לזהר בחודש האחרון, שראיתי מה זה יהודי. אתה יודע, אפשר להתנחש בהם? כן. זה הצדיקים הרגילים. זה נורמל הצדיקים. יש לי חתן שהוא יצא לשליחות בשכונה חדשה במגדל העמק. בוא נשמע איזה שכונה. לא, אני נראה מה זה יהודי. מופלא בייסר. שכונה חדשה. והתחיל לשם לפעול עם אנשים. אז הוא לפני איזה חודשיים, שלוש חודשים אני חושב, באוסוף אודר, אז הוא רצה לעשות מניין בשבת. אז הוא התחיל לדבר עם כמה אנשים ליל שבת למניין. אסף איזה 4-5 הסכימו ליל שבת לבוא. הביא עוד כמה בחורים והיה מניין. וככה היה איזה חודש שלם מניין בליל שבת. אחר כך היה שבת זוכר. אז שבת זוכר אמר, יש מצווה מן התורה לקרוא, מה אני מבקש מחר נעשה לכבוד שבת זכור, נעשה מניין גם רק לקריאת התורה, ואני יודע שאתם עסוקים בשבת, אתם נחים. מה דבר רק מניין הפרש הזה אוכל לבוא למניין וזה? לא, הם ראו שכל כך נוגע לו אחרי איזה חודש הזה, אמרו, בסדר, אנחנו נבוא גם בשבת בבוקר לעשות מניין. הגיעו והוא הביא כמה בחורים, אני חושב שהיו 4-5 מתושבי המקום, שכונה חדשה שהתחילו להגיש 4-5 בניינים, והגיעו עוד כמה תלמידים, וספר תורה, שם ספר תורה שם אצל אחד השכנים הסכים לשים. והיה קריאה לפרש הזה אוכל. באמצע שהם עושים קריאה סתיר, שאחרי נכנס יהודי לבניין, שבת, הגיע כנראה מן השמיים, הגיע בעננים, והוא שואל, מה אתם עושים פה? מה אתם עושים פה? רואה פתאום אנשים, אני לא מכיר את זה. אז הוא אומר לו ששבת היום, ואנחנו רוצים לעשות מניין, ואם זה שבת לפני פורים, הוא מתחיל להסביר לו, שבת לפני פורים, שבת זוכר, הוא לא שמע על המושגים וזה. אז מה, אנחנו עשינו פה קריאת תורה בלובי של הבניין, בלובי של הבניין החדש שמאוכלסים פה משפחה אחת, יחד הילדים, אז הוא אומר, אני לא מבין, אתם עושים בית כנסת פה בתוך הלובי? לא, תשמע עד הסוף. אז הוא אומר לו, לי יש דירה פה בתוך הבניין בקומה ראשונה, ואני עוד לא נכנס לתוך הדירה שלי, כי אני עכשיו משרת בעזה. ובאתי עכשיו השבת להיות עם משפחה אחרי כמה חודשים, תיקחו את הדירה שלי, תעשו את המניין בתוך הדירה שלי. ככה יהודי אומר. החתן שלי אומר לו, הוא לא יודע איך להגיב, כי ברגע הראשון היה נראה שזה. אומר לו, וואו, באמת אפשר? הוא אומר, כן, בשמחה. מה זה, שבוע הבא אנחנו נעשה את המניין בליל שבת אצלך? הוא אומר, נחליף טלפונים, אחרי שבת, איפה אני יכול לפגוש אותך, ואני אקח את הטלפון וזה.
בא אליו אחרי שבת, נתן לו את הטלפון, אמר לו יום שישי הבא תיגש לאשתי, אשתי גרה בשכונה אחרת, ואני זה, תקח את המפתח, תיכנס לבית, תעשה מיד. סוגריי, יש איזה יהודי דתי, דתי, שאני מכיר אותו, שגר באותו, שגם קנה דירה באותו שכונה חדשה, והחתן שלי אמר לו, לפני זה, אולי אתה יכול לתת את הדירה רק לשבת, שיהיה לנו זה. אז הוא אמר, תשמע, אני עוד גר בדירה. להכניס אנשים חדשים, לא יודע מי יהיה וזה. מה, אם לא תמצא אף אחד, אז אני אבוא מהשכונה השנייה בשבת, אני אפשר לך את הדירה, ככה, אבל הוא, החתן שלי ראה שהוא ככה שקשה לו לתת, אז הוא אמר לו, בסדר, אמר לו, בסדר, אני מבין, דירה חדשה, אתה לא רוצה שישתמשו בזה, נכנסים אנשים, יודע מי יהיה. הוא אמר לו, בסדר, זה אדם, באמת, זה לא פשוט, אדם קנה דירה והשקיע משכנתה והוא לא גר. בקיצור, היהודי הזה נתן את המפתח, זה שבת זוכר, היום אנחנו נמצאים כבר בשבת בחוקו ישראל. זה כבר עבר שלושה חודשיים, עודר, ניסן עיר, חודשיים, כן? מאז יש מניין אצלו בבית, הוא עוד לא נכנס לדירה, יש מניין ליל שבת, יום שבת, שבת במנחה, והוא מתעקש שידליקו מזגנים כל השבת, שלא יחסר בזה. הבן אדם הזה עוד לא גר בתוך הדירה, לא גר בדירה, דירה שהוא ל"ג בעומר, את יום ראשון, אז החתן שלי עשה שם כזה לילדים, עשה להם פעילות. ואז באתי לראות, ואז הוא הראה לי את הבן אדם, זה שחררו אותו לשבת, הוא זה לא זה הגיע. אני רואה בן אדם, כמובן, הכיפה שלו באוויר, הכיפה באוויר, והוא יודע. אני אומר לו, תראה, אני שקר. הוא אומר לי, למה לא? אומר, יהודים רואים, רוצים להתפלל? והבית שלי ריק, למה לא? אז הוא אומר לי, אני בינתיים מסדר את הדירה, אני אשם מזגנים בינתיים, אני את המטבח אני צריך לשים קרמיקה וזה, אני רוצה לעשות את זה קרמיקה. אני אומר לו, בעזרת השם, אתה תיכנס, אנחנו רוצים שתגור בתוך הדירה, זו דירה שלך. הוא אומר, בעזרת השם, בעזרת השם, זה, לא יודע, עוד חודש, עוד חודשיים, אני לא אומר, בינתיים אשתי, אני בן כל, השתמשו בדירה, וזה בסדר כמור. אז אנשים רצו לתת לו על החשמל, הוא אומר, שום פנים ואופן, שום דבר. אני מספר סיפור. חשבתי לעצמי, אתה אומר מה זה חלק לכמה מעל ממש, מה זה חלק לכמה מעל ממש, מה זה חלק לכמה מעל ממש? יהודי שלא יודע מה זה שבת זוכר, הוא לא יודע מה זה, הוא לא יודע מה זה שבת זוכר, כי הוא לא יודע מה זה שבת זוכר, הוא לא שמע שבת זוכר. הוא רואה אנשים מתפללים בלובי, כמה אנשים, 10 אנשים, 12 אנשים, כל איזה אנשים, קחו את הדירה שלי. אתה מכיר בן אדם עם זקן ארוך, לבן, עם שטריימל, עם קנייץ'? אני בטוח שיש, אני בטוח שיש. אני לא חס לא רוצה להגיד משהו לא טוב. אני לא בטוח שכל אחד מאיתנו, אני לא בטוח שכל אחד מאיתנו נותן את הדירה שלו החדשה, דירה ראשונה. אדם עם שתי ילדים קטנים, אדם נראה בן 30, אשתו. שנותן את הדירה שלו לפני שהוא גר בה, דירה שהוא קנה, לא להשקע, דירה שהוא הולך לגור בה, שנותן את הדירה שלו כל שבת לאנשים, שלוש פעמים נותן את המזגן, בפשיטס, והוא לא, אני כל כך החמאתי לו, הוא לא, אמר לי בשמחה, שיקרו לפני זה, ראיתי אותו ואת אשתו, אדם נראה, חסיים קצרות, אדם תדאג, אדם נורמלי, נורמטיבי מהרחוב, תגיד, יש לי חלק לכמה על ממש, אני אשאל קצת יותר חריף, הגילויים והלימוד לא קצת מעלים על נקודה עצמית? תשמע, אני יוצא קצת מהכלים, אני חושב על סבא לשם סקרי, סבא לשם סקרי, יהודי, יהודי, צדיק העיד, אתה נותן את הדירה שלו, אנשים שהוא לא מכיר, הוא לא מכיר אף אחד, לא מכיר אף אחד משום מקום, לא מכיר, לא מכיר, לא מכיר לו מהשכנים, הוא גם לא מכיר אף אחד משם, בפשיטס כזאת, בלי דיונים, קח את המפתח ויקח את הדירה של זה. אני מספר סיפור מתוך שם פי דלת, לא סיפור מזמן הבעל שם טוב. זה סיפור, מה זה בנת? עכשיו, אז לא אלמן ישראל, יש המון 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 צדיקים גדולים. למרות שבינתיים, כמובן בעזרת השם, הוא ישים ציצית והכל יסתדר. הוא יהיה הכל בסדר. בעזרת השם, אם הנשמה שלו כל כך מהירה, אז בעזרת השם זה ירד גם לכך סגלויים, שאין ספק שזה יהיה ככה גם.